פינת הדיסקים כמו תמיד לפני ספירת עומר עמוסה מהרגיל, גרינטק הגיע פעם בהפצצה מסיבית של דיסקים ותקליטורים. אנחנו מתחילים עם האלבום הכפול החדש של תזמורת שלוות, ממש יפה, ככה כמה גימיקים יפים בפנים זמירות לשבת, כמו שאתם רואים כאן, וכמובן דיסק כפול עם כל שירי שבת האותנטיים באווירה שמזכירה טיש, ואתם יודעים מה? את הצ'ונט אני אפילו מריח כאן מבעד למצלמה. אנחנו רואים אל הדיסק הבא, מיאמי משיח קום לדיסק הזה. פרחי מיאמי חוגגים 30 שנות פעילות עם יחמיל ביגון ממש החודש. 30 שנה, אני גדלתי עליהם, כולם גדלנו עליהם. בהמשך, בחודשים הקרובים, אנחנו נראה גם איך בדיוק המקהלה עוברת ואיך אפשר להצטרף למקהלה הזאת מבא לכם. אבל פרחי מיאמי מוצאים את מיאמי משיח, שיר גדול משיח, ויש כאן כמה שירים יפים, מיאמי משיח. אנחנו על הדיסק הבא, בני חולה קום לדיסק הזה, אקשטיין הוא הסולן, דודי קלי שם העיבודים, בעצם כל השירים, אם אפשר לקרוא לפרקים האלה, הם באווירת הבעל שם טוב הקדוש ותלמידיו, בני חולה, חסידי, אותנטי ודהור. ואל הדיסק המדהים הבא, שלוימי גרטר, ראינו ודיברנו ושמענו, ותאמינו לי, אתם לא תפסיקו לשמוע, 13 שירים בדיסק שכולו אגדה, ניסים. ועכשיו אל הקלטות ואל התקליטורים של החודש הזה אצל גרינטק. נתחיל עם צמד הקלטות של דוד החקיין. הראשון, צחוקים, סיפורי הומור של דוד החקיין, כמו שרק הוא יודע לספר. והשני, קצת באווירה יותר רצינית, מערת סתרים. שלושה סיפורים, מערת סתרים, אל תגעו בי ותרנגולת מחושפת. המספר הוא דוד החקיין. אנחנו עוברים אל יציאת מצרים, ממש מתאים לאווירה של היום, לימים שלנו. יציאת מצרים, הפקה של ניצוצות של קדושה, שחוזרים אלינו עם משהו מאוד מאוד אקטואלי. הלכנו אל התיבה המופלאה 4, מאור וארז רואים דרך התיבה את סיפורי חז"ל המרתקים, ואת כל הדברים הללו תוכלו לראות בתיבה המופלאה 4. ועכשיו אנחנו נעבור לפונצ'יקים, שני דיסקים, הפונצ'יקים 20, על ספירת העומר, וגם הפונצ'יקים 19 על פסח, יציאת מצרים, כמובן הכל בהפקתו של יהודה גרובייס, הפונצ'יקים להיט גדול גם בארץ וגם בארצות הברית, הפונצ'יקים. ולסיום קצרצרים של שאול חיון, האיש הגדול מכולם, תאמינו לי, רק לראות אותו על העטיפה עושה לנו חשק. שלושה תקליטורים כאמור, הראשון הוא ישיבה של שפיצים, השני תיווך הוגן, והשלישי, ירידת הדורות. הכל באווירת קצרצרים, סיפורים קצרים מצחיקים עם באמת מערכונים שיפילו אתכם לרצפה. עד כאן, הדיסקים והתקליטורים של גרינטק לחודש ניסן.